בוקר טוב. זהו. אנחנו אוחזים במאמר דיבור המתחיל, ארבע ראשי שנים, תשל"א. אנחנו נמצאים באות ח' בחצייה, ככה, בפסקה, בסוף עמוד, תקופה עם דלת. אני רוצה לחזור טיפה לה, על מה, על איפה שאנחנו נמצאים. כן, מכיוון ש אני נמצא פה לבד בבית הכנסת, אז אני אלמד. כן, כן. הרבי רוצה פה להסביר את העניין של תורה מול תפילה. אמרנו איך שבתורה, בתורה הנקודה שהיא נוגעת בנו זה בנקודת התענוג, ואילו ב, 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 במצוות זה נוגע בנו בנקודת, מה זה, התגובה שלנו, הנקודת החיבור שלנו, זה העניין של, זה העניין של ביטול, של התבטלות, ציות. והרב אמר באות הקודמת שמצד העניין ש, מצד העניין ש, ש, שהמצוות הם בעצם מצווים בתורה, וגם העניין של העבדה, העבדות שבמצוות היא מצווה בתורה, כמו שכתוב עבדתם. ממילא, מכיוון שכך, אז גם במצוות יש את העניין של תענוג. ועכשיו לכיוון השני, אומר הרב שבתורה יש גם כן, יש גם את, יש גם כן את העניין של רגע, זאת אומרת ובעצם התורה ממשיכה במצוות, התורה ממשיכה המצוות ממשיכות מהתורה גם כן עניין התענוג. בשביל להסביר את זה, אומר, מביא הרבה את מה שכתוב, דוד זמירות קרית להו, כן, אנחנו חזרנו בשיעור לפני הקודם את, ה, את, את התוכן של איגרת הקודש הזאת, ומובא שם איגרת הקודש, שדוד המלך בעצם משהו שיבח את התורה, זה מצד היותה שכל העולמות בתהילים לדקדוק על של דברי תורה. ואת שם אל תראה במסביר באיגרת הקודש, איך שכל העולמות תלוי, איך שכל העולמות בתהילים לדקדוק תורה אחד, אבל איך הוא מסביר את זה? הוא מסביר את זה שכל העולמות תלויים בדקדוק מצווה אחת. יש פה שני עניינים, תלויים ובתהילים, דקדוק תורה ודקדוק מצווה. אדמו"ר הזקן מביא שתי דוגמאות לעניין של דקדוק מצווה שבו תלויים העולמות, קורבנות ותפילין. ואבא של הרב, רב לוי יצחק, הוא מסביר ששני העניינים האלה, של שתי הדוגמאות האלה של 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 במצוות של של קורבנות ושל תפילין, הם בעצם עניין של רצו ושוב. קורבן זה עלייה, זה עלייה והתקללות למעלה, ואילו התפילין זה המשכת המוחין למטה. וכפי שהבאנו, מה, יש את הניגון של אלתר רבה, כן, כשאייל תהרוג על אפיקי מים, והיו לתותפות בין עיניך. יש רצו ושוב, הדרגה של רצו ושוב. כאן הרבי שואל פה, איך זה הולך העסק הזה? הרבי רוצה, אל תראה, הרבי רוצה להוכיח, רוצה להגיד שיש לנו, שלגבי תורה, כל העולמות בתהילים, והוא מביא לנו שלגבי מקצוות, כל העולמות תלויים. ובכלל, מה, בסדר, אוקיי, אז הוא מביא לנו שיש לנו מלמעלה למטה, מלמטה למעלה, תנועה של רצות, תנועה של, בסדר, זה נכון, זה נכון, אבל מה זה נדרש פה? מה העניין הזה נדרש? ופה אנחנו סיימנו, ואנחנו אוחזים, סיימנו את עמוד קוף עין ד', כן? בואו נקרא אולי את הזה, או את ה... בואו נקרא את המילים, אין בשביל...
נקרא, לא, אני לא יודע אם סיימנו, בסדר, בוא עוד פעם נקרא, באמצע. ויש לומר, הנה, ויש לומר, זהו, זה כאילו התירוץ, אנחנו עוד לא אמרנו אותו. ויש לומר, זה ממש באמצע הפסקה, באמצע הפסקה, שורה מתחילת ויש לומר, ויש לומר, לזה שמבאר באיגרת הקודש שכל העולמות תלויים בדקדוק מצווה, הוא הקדמה למה שכתוב שם לאחר זה, שכל העולמות בטלים במציאות לגבי דקדוק אחד מדקדוקי תורה. בעצם זאת הקדמה, הרב בונה את זה על מצוות, ומתוך זה אנחנו צריכים להבין איך הדברים הם בתורה. זה שאמר דוד זמירות היו לחוקיך, ושבחה דאורייתא. כמו שכתוב בגרת לקודש, אני רק התחיל איתה, כי אני מבין, שבח של דאורייתא. השבח של התורה. והשבח הוא שכל העולמות בטלים במציאות, ולא רק תלויים, לגבי דקדוק אחד מדקדוקי תורה. אלא, כן, זאת המטרה, זה לאיפה שהוא רוצה להגיע, זה שבח הדאורייתא. מה שדוד המלך אמר, זמירות היו לי חוקיך בבית מגוריי, כן, בזמן של הפחדים שלי, בזמן של הגירות שלי, זה מדבר על השבח של התורה, אלא, אז הוא מדבר על התורה, אלא, שגילו עניין זה, זה תורה, הוא על ידי שכל העולמות תלויים בדקדוק מצווה. איך העניין הזה מתגלה? איך העניין הזה מתגלה? כשאני אומר, כל העולמות תלויים, כל העולמות בטלים לדקדוק אחד של תורה. איך רואים את זה? במה זה מתבטא? מה זה אומר? אלא מה אומר הרבה? אלא שבעצם זה מתבטא, כן? אלא שגילו עניין זה, ההתגלות, העניין זה, שהתורה הכל בטל כנגדה, הוא על ידי, זה מתגלה על ידי שכל עולמות תלויים בדקדוק מצווה, כפי שאנחנו מסבירים עוד רגע, והיינו. לגבי המצוות שהם ציוויים לאדם, איך שיתנהג בעולם, בהכרח שיש את ערך תפיסת מקום לעולמות. אבל בוא רגע מילה. כשאתה בא ואומר לי, מה זה המצוות? המצוות, זה פירוש שהקדוש ברוך הוא אומר לי, תעשה כך וכך. הקדוש ברוך הוא אומר לי, תעשה כך וכך. נו, מה תגיד לי? אין עולמות? ביטול עולמות? אין עולמות? למה אין עולמות? אם אין עולמות, אז מה הוא מצווה לי? אלו, יש פה אותי. יש פה אותי, ויש את פעולת המצווה. אז אי אפשר להגיד שלגמרי אין כלום. אין למה. הוא מדבר אליי בשפה של עולם. הביטול הוא בא. וכאן אני רוצה להיכנס עוד פעם. אנחנו דיברנו כמדומני על זה, על המציאות הזאת של משל. כן? המציאות הזאת של משל שבתורה. כן, יש את השיחה של הרבי. אפשר לדבר לגבי כהן גדול. כן? לגבי כהן. שאותו אחד אמר שאלוקיכם כהן, אז איך הוא קבר את משה? ואז הוא אמר לו, מכיוון שהוא נטמע לקרובים, כהן נטמע לקרובים. ושכן בעצם נשאל את השאלה. נו, אז היה יכול להגיד לו, לשאול אותו יותר טוב, אלוקיכם כהן גדול, אם הוא כהן, אז הוא כהן גדול. אם הוא כהן גדול, אז אם הוא כהן גדול, אז אסור להיטמע גם לקרובים. אלא מה, מסביר הרבה מה בעצם היסוד של משל ונמשל. משל, העניין שלו, משל זה בעצם הנמשל, רק איך שהוא ירד לעולם התחתון יותר, בשפת העולם התחתון יותר. מסביר הרבה כך. כהן, מה זה דרכה של כהונה למעלה? כשאני אומר שהקדוש ברוך הוא כהן. כהן זה בדרכה שהוא מנוסה, הוא מתנסה. ואומנם יש לו איזושהי שייכות לכהן אדיוט. ולכן, למטה, מה זה מתייצג? זה מתייצג בצורה כזאת. במשל למטה, זה מתייצג על ידי בן אדם כזה, שהוא יכול להתאמע, הוא מתנשא, הוא מרומם, אבל שייך אצלו את ההתאמעות. מה זה הדרגה של כהן גדול? כהן גדול, הדרגה שלו, זה אדם, זה באלוקות,
זה קדושה כזאת שלא שייכת למגע בכלל עם עולמות. לא שייכת למגע, לא שייכת להיטמעות, לא שייכת להתרבות והתרבבות. אז איך זה ירד למטה? למשל, לא משל, אז איך המשל הזה יהיה? איך המשל הזה ייראה? המשל הזה ייראה בן אדם, בן אדם שלא נטמע. איך הוא לא יכול להיטמע? מה, הוא כלי גללים? בן אדם נטמע. אין כזה דבר, אין מציאות כזאת שבן אדם שלא נטמע. ולכן, אז איך זה מתייצג למטה? במשל, זה אדם כזה שאסור לו להיטמע. לא שהוא לא נטמע, אלא, ולכן מצד זה, אז אותו אחד לא יכול היה לשאול, לוקחם כהן גדול. אדרבה, מצד הדרגה שלו, לוקחם כהן גדול. אז מותר לו להיטמע, כי הוא לא נטמע. אז זה מדרגה שכבר לא שייכת, רק מצד המדרגה ככהן. סתם ניתן עוד דוגמה לעיקן הזה. נבין, יש התור הצמצד בשורש מצוות התפילה, הוא נותן משל, שהקדוש ברוך הוא עם הספירות, הוא נותן משל כמו מלך, שאתה פונה אליו בזמן שהוא נמצא בחדר האוצרות, אתה מבקש כסף, ובזמן שהוא נמצא על כס המשפט, אתה מבקש אותו ידון. ולא רק שהוא נמצא על כס המשפט, אתה מבקש ממנו כסף, אף פשוט ירוץ לכס המשפט ולעבור לחדר האוצרות. פשוט הדרך הקלה והפשוטה. לאחר מכן, בעוד חטא, אדמו"ר הצמחצדת מביא את הריפוש. כן, שהריפוש שואל את המקובל, אדון יוסף, איך אתם מתפללים לספירות, המותר בכלל? ואז הוא אומר, חלילה שנעשה ככה, אלא אנחנו מתפללים תמיד לילה תהילות. אלא הדברים הם ככה. כמו מי שיש לו, נגיד הוא רוצה כסף, אז הוא יגיד למלך, תגיד בבקשה לשר האוצר שייתן כסף, תגיד לשופט שישפוט אותי, כן? ואז מיד רוצה מחצה, כן, ואז ריבו שאומר, והכל טוב ויפה, אוקיי, אתם לא כופרים, בסדר, אבל אפשר לשאול שאלה אחרת, לא זה עניינים. ואז שואל, ואז אומר, אדמו"ר הצמחצדת, הדבר הראשון, לפני שנעלה את השאלה השנייה, צריך קודם להתאים את המשל לנמשל. כי באמת, בנמשל, הדברים לא כמו שהם במשל. כי במשל, אז השר שופט, והשר נותן את הכסף. ואילו בנמשל, אז בנמשל, הקדוש ברוך הוא עושה את הכל. הוא העד, הוא הדיין, הוא, כן, הוא הכל. כן, ככה, אז הוא מגיע את זה. בוא נראה, אז איזה משל יותר מתאים, המשל של צמח צדק באות לפני זה, שאומר, מלך שנמצא בחדר האוצרות, או מלך שנמצא בחדר ה... או המשל של מקובל, שאומר, תגיד לשר האוצר, תגיד לשר החינוך. כן? לכאורה, בשקפה משהו לבטאי, שהמשל של צמח צדק יותר טוב. מכיוון שאין פה את ההגעה הזאת, שאין המשל דומה לנמשל, מכיוון שגם במשל, זה המלך בעצמו עושה, וגם בנמשל, זה המלך עצמו עושה, וכל זאת, המשל של מקובל, הוא המשל באמת. מדוע? איזה מלך הוא רץ מכיסא לכיסא כל הזמן? יש כזה מלך? אתה בא, הוא יושב לכם, אתה רואה את זה מיד, המקובל אומר שר, אז הוא יכול גם להרשות לעצמו אפילו להגיד, ואני רוצה לחם, אז אני אבקש, אגיד למלך, תגיד לשר האופים, אני רוצה יין, תגיד לשר המשקים. אבל פה, במשל שלנו, של הרב, המלך רץ לו גם כן למחסן היין, ולמאפייה, הוא מוציא משם לחם, והוא התליין המלכותי גם כן, וכל, זה לא מלך, זה עבד בכלל. ובמשל מכוון, הוא באמת יורד, אבל הוא לפי התנאים של העולם התחתון יותר, כי אחרת הוא לא משל. אם הוא בא, כמו שאמרתי, בכהן גדול, זה יסוד נורא חשוב. כלומר, בעצם, סליחה. אם כן, יוצא שבעצם יש לנו כשדבר משתלשל מלמעלה, זה ריקסוש, אוקיי, אז למעלה זה ככה, ואז זה ככה רק מזהב, וכאן זה מכסף, וזה מברזל, וזה מזבל עשוי. לא, זה מקבל את ההגדרות של התחתון, גם בצורה, בביטוי שלו, וזה התחתון.
ולמעט אם ניקח בשרים, אז בעצם תשאל, אז מי נתן את הכסף? ודאי שהמלך. זה לא שאני בחדר האוצרות, מכיוון שהמלך הוא נותן, כי מה שהשר נותן את הכסף, זה בעצם המלך. עניין הטכני, שבאמת בעייתי קצת, בעצם נעבר למשל שהמלך יצא. הכי טוב, הכי טוב, אבל זה לא משל על מלך. זה לא משל על מלך, זה לא מציאותי בעולם, זה דבר לא מציאותי בעולם. יכול להיות שהיום רואים את זה, המלך פשוט מוזר זה עם עכבר במחשב. אז לא צריך לצאת משום מקום, אז ממילא, להיכנס לחדר, פשוט מאוד להיכנס לאיזה חלון, פשוט, אז יכול להיות. הצמח סדר ברוח קודשו כבר ראה את העניין של המחשבים, ובאמת כל כך חבל שאנחנו לא, לפני 40-50 שנה, לא למדנו את המאמר הזה, והיינו ממציאים את זה, וכל הכסף היה אצלנו. אבל ככה, אנחנו רואים את הגדלות של הרבים הקדושים שלנו, רק לאחר זמן. טוב, עכשיו נחזור לפה. אומר הרבה, בואו נראה מה הכנסתי את זה פה. כן, מה הכנסתי את זה פה? אומר הרבה ככה, עוד פעם. אני אחזור עוד פעם. מהאמצע, משורה המתחלת, שם לאחרי זה. כן? בסוף השורה הזה, שאמר דוד, זמירות היו לחוקיך, הושבח הדאורייתא, והשבח הוא שכל העולמות בטלים במציאות, לא רק תלויים, לגבי דקדוק אחד מדקדוקי תורה, אלא שגילוי עניין זה דתורה, או על ידי שכל העולמות תלויים בדקדוק מצווה. העניין הזה של כל העולמות, הם בטלים לגבי דקדוק תורה, אין לזה שום משמעות בחיים. ברגע שאתה בא ויוצא, כי מה זה תורה? תורה זה איך שזה אצלו. איך שהדברים הם אצלו. והיינו, לגבי המצוות שהם ציוויים להאדם, איך יתנהג בעולם. בהכרח שיש ערך בתפיסת מקום לעולמות. למטה זה לא ככה. אם אתה אומר לי, שהוא אומר, אני רוצה שתרים את האבן הזאת. אין אבן. אין אתה. אז במציאות של עולמות, אתה צריך איפשהו לרדת במדרגה, ועכשיו בוא נראה איך הדברים מתבטאים למטה, ותקיש מהם לגבי המדרגה העליונה יותר, אומר הרב, לגבי המצוות שהם ציוויים להאדם, איך שנהג בעולם, בהכרח שיש איזה ערך ותפיסת מקום לעולמות. וזה שהעולמות הם בטלים במציאות, הוא דווקא לגבי דקדוק אחד מדקדוקי תורה, בתורה, זה באמת כך, היא תורה, זה 2000 שנה קדמה תורה לעולם. וההוכחה על זה, יופי, מה הוא עושה? וההוכחה על זה, על, היא מזה שכל העולמות תלויים בדקדוק המצווה. ועכשיו תסתכל, אפילו כשאתה יורד למקום שיש עולם, ויש מצווה, ויש מצווה, בכל זאת אתה רואה, איך שכל העולמות תלויים בדקדוק קל של דברי תורה. וזה שהעולמות תלויים בדקדוק מצווה, ואפילו בדקדוק קל, הוא מפני שהוא דקדוק תורה. בעצם מה שהמצווה היא כל כך תלויה, התפילין, הפס, הנקודה, הסדק, המגע, הלא מגע, כן? כל זה, זה בעצם כי זה בא מתורה. דלגבה, העולמות בטלים במציאות, ולכן גם לאחר שנמשך במצוות ונעשה דקדוק מצווה, כל העולמות תלויים בו. זאת אומרת, זה מתחיל ככה. יש איך שזה מצד התורה. בתורה הכל בטל. הכל בטל לגמרי. איפה זה מתבטא? תראה, כשזה יורד למטה. אתה שם לב את מה שהבאת מקודם מכהן גדול ומשרים ממלך. איך שזה יורד למטה, למציאות תחתונה יותר, שם, הרי אתה אומר, כביכול שיש מציאות עולם. שם אתה אומר, הוא ציוויתי לך, תרים, תוריד, תשב, תעלה. איפה מתבטא הנקודה הזאת שבדקדוק תורה, הכל, לגבי דקדוק תורה הכל בטל? כי אתה רואה שבעולמות, במה זה מתבטא? כשיש כבר כביכול עולם,
כביכול שיש עולם, שאני מתייחס לעולם, שם זה מתבטא בכך שהכל תלוי בזה. אם תגיד בטל, סיבית לך תפילין והם נמוגו, והכיסא שלך נמוג, והשולחן שלך נמוג, אין, אין. אז אני אומר, בוא ניתן לזה ייחוס, ייחוס מלאכותי. מה הפירוש? למה עולמות? כי אני טוב. מצד העולם, העולם מדל. העולם, יש פה תדלות. הוא רק מה, הקדוש ברוך הוא אונס אותו להיות. כן? הוא אונס אותו להיות. אז באונס הזה להיות, אז איך זה, באיזה אופן זה? זה באופן כזה, על ידי התורה, ואז במצוות, מה אתה רואה? איך שהכל תלוי. כל המציאות הזאת, היא מתגלה באופן שהכל תלוי בדקדוק קל. בואו נקרא את זה עוד פעם, יכול שזה יוסבר עוד יותר, עוד יותר בהמשך. עכשיו רגע, בואו נקרא עוד פעם. מאיפה, עוד פעם, זה שאמר. זה שאמר דוד, זמירות היו לי חוקיך. הושבח הדאורייתא, והשבח הוא שכל העולמות בטלים במציאות ולא רק תלויים. וגם דקדוק אחד מדקדוקי התורה, אלא שגילוי עניין זה תורה הוא על ידי שכל העולמות תלויים בדקדוק מצווה. כלומר, ההתבטאות של הנקודה התוכנית והאמיתית יותר, הנקודה היא בזה, בצורה החיצונית יותר, שעולמות הם, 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 הם תלויים בזה. יש לזה השפעה מיידית על זה. ביידו. לגבי המצוות שהם ציוויים לאדם, איך שיתנהג בעולם, בהכרח שיש איזה ערך ותפיסת מקום לעולמות. לזה שהעולמות הם בטלים במציאות, ולגבי תורה, וההוכחה הזה, מזה שכל העולמות תלויים בדקדוק מצווה, זה שהעולמות תלויים בדקדוק מצווה, ואילו דקדוקה לו מפני שהוא דקדוק תורה, שלגבי העולמות בטלים במציאות, ולכן גם הכרח שנמשך במצוות, איך שזה כבר יורד למדרגת מצווה, ונעשה דקדוק מצווה, אז כל העולמות תלויים בו. רגע, ועכשיו הוא מגיע לאבא שלו. יש לו פריין פלאים. מאיפה התחיל הכל? התחיל להגיד שאבא שלו אמר שזה רצו ושוב. בשביל מה? מה צריך את זה? זה נחמד, אבל מה צריך? לא, זה מאוד יפה, אם היינו יכולים לקשר את זה גם לחסד ולגבורה ולקדימה ואחורה, והוא העומד אפילו, אז זה היה טוב. אבל מה אנחנו רוצים? אנחנו הולכים לכיוון, מה אנחנו רוצים? יש לנו, בוא נהלך, הוא יוצר לך בעיה, בעיית עומק בעניין. הוא מתחיל, הוא אומר שזה תלו, שהכל תלוי, הוא רוצה להגיד שהכל בטל. לא, למה הוא רוצה להגיד שהכל בטל? למה? יש לו אינטרס לאלתר רבי להגיד שהכל בטל. מכיוון שהוא רוצה להסביר למה דוד המלך התעודד מזה. זאת אומרת, ברגע שאני חשבתי, אני לומד דברי תורה. כל הצרות שלי, אבל למה של העולם? גם זה הכל בסדר. כן? לקחו לי את חוש הכאב. אין עולם, מזערתי, נכנסתי לתח, נכנסתי למזעור. אז זה מה שהוא רוצה להגיע, הוא רוצה להגיד שהעולמות בתהילים. אבל, ופתאום על מה הוא מדבר? מתחיל לדבר על תפילין, על, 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 על קורבנות, שבכלל שם מדברים, שהעולמות תלויים, שם מדבר בתורה, פה מדבר בכלל מצווה. איך הוא נותן לי אחד לשני, אני מלמד את זה בדרך כלל, אני תמיד, אני בולע את זה, ככה, לא, תהי רמיץ וסכל אותו דבר, זה לא נכון, פה שם הוא מדבר על מצוות, שהכל תלוי בה, והוא רוצה להגיע לכפה, הוא רוצה להגיע, על תורה, ושהכל בטל אליה, כל המיימר שם הוא מדבר, כל המיימר של בשרון בכתף, וגם וזמיר אסוי לפוקח, הוא מדבר על תורה בעצם בעניינו, במהותו הוא כותב תורה, כי הוא מביא שם שכל התורה זה שפחים של הקדוש ברוך הוא. אז אם כן, אז רגע, דבר ראשון הבאנו את השאלה הזאת, מצוות תורה תלוי בטל. עכשיו זה אומר, זה מתבטא דרכו, אוקיי, ומה אבא אמר?
על רצו ושוב, בוא נראה. ובכדי לבאר הפכנו עמוד, שגם לאחרי המשכת דקדוקי תורה במצוות, מאיר בהם בגילוי עניין התורה, בשביל להגיד לך איך בכל זאת, גם כשזה מצווה, ויש זה למטה, ויש את המציאס, ובכל זאת מאיר שם התורה, והיות הדברים בתהילים, מרמז בגרת הקודש, על ידי הבאת הדוגמאות לקורבן ותפילי. זה כבר מהלך הרמומי, מה שהוא עושה פה, אני יודע. לא נפיל את זה. אני נהנה מהרמומיות, לא, בשבח, כן, אני לא מדבר נחשיות, הוא לוקח ופונה, הוא מכריח לכיוון, כן, ובסוף אבא שלו יוצא הכי בסדר, זה מסמיך אצלה בכלל, בכלל, כשיש יש חוף בי שבט, יש חוף חוף, יש י"ג אייר, כל הימים האלה, זה ימים משפחתיים של הרבי. זאת אומרת, אנשים תמיד נוטים לבוא ולדבר ולהפיר את המתמטיקאיות של אח של הרבי, ואת הסידישקייט שלו, ואת הרבנית, את הצניעות שלה, ואת ה... לא יודע, אצלי אני מסתכל, זה כסף מעניין אותי. זה כן מעניין אותי, לא כלל. מעניין אותי דבר, הרבנית, זאת מי שיכלה לקרוא לרבא בשמו. זה מי שהרבא, זה עבר של הרבא. זה מקום ש... אמא של הרבא, זה זאת שהוא יכול לקרוא לה אמא. זה שהוא קורא לו אבא, זה שהוא קורא לו אח שלי, אחי, כן? מה צריך יותר מזה? מה, אני צריך למצוא שהם היו צדיקים? בשביל מה? למה זהו? למה להמאם להם את המעלה הכי נפלאה? למה לא הוריד מהם? למה לבוא זהו? ובכלל זה חגיגת רבה כל העניין הזה. מה, אני אתחיל עכשיו ו... הרב בא להכניס אותך ככה לשטח האישי הפרטי שלו, וצריך לחגוג את זה. מה זה? לא צריך בכלל. זה כמו, אתה יודע, יש ה-70 סקיינים, ויצל מן הרוח הזמן. אז הפירוש, הם פשוט מאוד קיבלו איזה ערוץ רוח קודש עצמאי, עם הסמכה לרוח הקודש, מה כזה, מה פתאום, זה הממוגנת. זה הרוחו של משה שרתה עליהם. אין ערוץ תקשורת אחר, אין איזה מין, זה ועד, בסוף אני משם, כן, זה נורא יפה להסתכל על כל אדם וללמוד ממנו, מידות טובות ונפלאות, במוחות האחרונות, תתחיל לחקור כל יורצייט של רבי למלך מליז'נסק, כן, ואני יודע מה, ונתחיל להתרוצץ ולחפש, משהו אחר לגמרי, זהו, למה אני אומר את זה? כי פה אנחנו באים אבא של הרבי, ואבא שלי אומר, עם כל המיילס לו, ויש לו מיילס נפלאות, מה, אני לא כתבתי ספר קבלה, ואני לא, ומכל הדברים האלה, אנחנו רחוקים, ואתמול זה היה הרבנית, היום זה אבא של הרבי, יש לנו פה במים, אבא שלו חיפרוטיס כמובן. צריך לסיים, אנחנו הגענו, אנחנו, מחר אני אחזק את הכל, ביום ראשון בלי נדר, אני אחזק את הכל עוד פעם, ו... זה תלוי לי, אני אומר לו. אה, בסדר, בסדר, בסדר. יכול להיות, רגע, נתן לי רק, אני רוצה, ובכדי. רבותיי, תנו לי לחבות את הזה. בסדר, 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 אנחנו נהיה. אנחנו לא נניח לזה. לא נניח לזה, אנחנו לא נוותר. לא ניכנע.